אז הם ארגנו עמודי פייסבוק ומחאות קולניות, ונראה אם זה יעבוד להם. יפה. תודה רבה לך, עידו. עכשיו לריטה, תמיד זמרת מאוד מאוד מוכשרת. אחר כך היא כתבה ספר ילדים, הוא נקרא הלב של שירז, ועכשיו אוטוטו הלב של שירז על הבמה. שלום עודד. שלום ריטה, מה שלומך? מצוין, מצוין. נהנית מהכיוון שבו הולך הלב של שירז? לא, אין לי מילים לתאר את ההרגשה ואת ההתרגשות. מה שאני חוויתי כאן כרגע, לראות את החזרה עם תאורה ועם התלבושות והתפאורה, ושהסיפור הזה רקם עור וגידים. זה יפהפה. למה זה יוצא דופן? כי זה מדיום אחר מהמדיום שאת מכירה כל כך טוב ועוסקת כן, בו? זו פעם ראשונה, אתה יודע, זה משהו... זה כמו קסם, לא כתבתי בחיים שלי ספר, והסיפור הראשון מקבל כל כך הרבה חיבוק גם בארץ, שבאמת הספר הזה, כשהוא יצא לפני 3 שנים, הוא הומלץ על ידי משרד החינוך לגנים ולבתי ספר, והוא תורגם כרגע לארצות הברית ואנגליה, יצא שמה, יפן, סין, קוריאה, ברזיל ואיטליה גם כן מעוניינים, רוצים לתרגם את זה. תיאטרון אורנה פורט עם הצוות הכי שרק אפשר לחלום, עובדים על ההצגה הזאת שמשלבת מחול, תיאטרון ומוזיקה. וזה הולך לצאת, זאת אומרת, הבכורה תהיה בפסטיבל ישראל. אולי, אגב, לטובת מי שלא קרא, ריטה, בשני משפטים את סיפורה של שירז. זה על ילדה עם כדור צמר, על זקנה ושתי בריכות של קסם. זה בכמה מילים, אבל אתה לא תבין מזה שום דבר. והמסר? המסר הוא בעיקר, זה משהו שרציתי שבעצם הבנות שלי, כשסיפרתי להן, שהבנות שלי יפנימו את הערך הזה כבני האדם, וזה להיות קשוב בעיקר בתוך כל הרעש שיש בעולם, קשוב בעיקר לעצמך, קשב פנימי חזק, ולהיות קשוב גם מעבר למילים, לסאבטקסט, באמת לדברים האמיתיים שנאמרים מבעד למילים של האנשים, כי הרבה פעמים אנחנו לא יודעים לבטא באמת את מה שאנחנו רוצים,